1945. הבריטים מגבילים את העלייה ומונעים מפליטי השואה להיכנס לארץ. אנחנו, אנשי המוסד לעלייה בלתי לגלית, חוזרים לפעול. האויב שלנו הם הבריטים. הם עוקבים אחרינו באירופה ומנסים לסכל את העלייה. צי עוד מלכותו, הפלסטיין פטרול, אורב לנו בים. הם משתלטים באלימות על ספינות המעפילים עם גז מדמיע ועלות, ומגרשים אותם למעצר בקפריסין. ההתנגדות מביאה לפצועים והרוגים. אין לנו ברירה. אנחנו נלחמים כדי להקים מדינה יהודית. הקמנו את המוסד בשנת 1939. הספר הלבן לא מעניין אותנו. הגיע הזמן לפעול. אנחנו, אנשי שירות הקשר של ההגנה, התנדבנו לחוד החנית של המוסד, לפעילות חשאית, בכדי להביא את אחינו ואחיותינו היהודים, שארית הפלטה. אנחנו אלחוטנים בספינות המעפילים. אנחנו הגדעונים. הגדעונים עבדו בערי אירופה. חלק גדול מהם היו גם האלחוטאים של אוניות מעפילים. למעשה האליטה של חיל הקשר במידה מסוימת היו הגדעונים. בכל מחלקת פלמ"ח היו קשרים, אבל לא כל הקשרים נחשבו לגדעונים. התפקיד של הגדעוני היה להיות הקשר של האונייה. הקפטן מתעסק עם הניווט, והגדעוני מתעסק עם הקמת קשר. אי אפשר היה לקיים את העלייה ב' בלי הקשר הזה. התפקיד שלנו היה להביא לכך שיעלו כמה שיותר מעפילים לארץ. ברגע שניתק הקשר, אז אתה אבוד בלב ים. אמרו לי שהצלחת לשדר ולקלוט 30 מילים בדקה. בדרך כלל 28. 28. יפה. זו המזוודה שלך. היא חלק מהיד שלך. מה ההספק? נמוך, 10 ואט. שידור אחד, אין הזדמנות שנייה. כבישים רזרבים. אם תזדקק לתדרים, 9 ו-12 מגה. אוזניות. מפתח מורס. זה היה כמו המזוודות של ג'יימס בונד כאלה, זה היה גודל בערך, פחות או יותר. אבל הלוואי והיה לה צורה כזו, זה היה צורה של מזוודות מעץ. מכשיר אלחוטה זה היה משדר בנוי בתוך מקלט. תוצרת בית, בלי שום תוכנית. היות ועברנו קורס טכנאות קצר, סייענו לטכנאים שהכינו את המכשירים לאוניות בהכנת המכשירים. זמני שידור על פי הסכם קשר. כל 4 שעות מתחילים בשעה 6, זמן גריניץ'. ספר כתב הסתר. יש אותו באיטליה, פה במפקדה ואצלך. עובדים לפי הנוהל הרגיל? בכל יום דף שונה, התאריך ומספר הדף. יש מספיק עמודים? היה מיגמר לפני הספר, אבל הבריטים המשיכו להאזין. הצופן היה דרך ספרים.
הספר מצוי גם אצלי, גם בתחנה המשלחת וגם בתחנה המקבלת. לא ספר קודים, זה ספר ספרות יפה. קבעו לכל תאריך עמוד של הספר, ולמשל, הקוד יהיה המילה הראשונה של השורה מספר 14. כל אות היה לה מספר, וחיבור וחיסור של אותיות נתנו את האות הנכונה. העיקרון הוא שכל אות מתחלפת באות אחרת כמובן. בהסכם קובעים את הקודים של הפענוח, שידועים לשני הצדדים כמובן. יש לך שעות מסוימות או קבועות שאתה צריך להופיע ולקלוט או לשדר את מה שיש לך. סוג המכשיר שעובדים בו, התדרים, זה בדרך כלל תדר אחד קבוע, ותדר רזרבי למקרה שיש הפרעות על התדר הזה. הכינוי שלך הוא כזה, הכינוי שלי הוא כזה, אם מדובר על רשת יתר המשתתפים. מי משדר באיזה שעה וכמה תחנות משדרות יחד. זה היה מאוד מסובך, אבל מאוד אנחנו היינו בעניין הזה מאוד מיומנים. באוניות לא היו סיפורים שלמים של הודעות. השידור היה בחמישיות של קוד. 5 חמישיות, זה בעצם הייתה הפעולה שלנו הבסיסית, שנתנה גם את מקום האונייה, את מהירות האונייה, כל הפרטים שהיו דרושים, גם למשלחים וגם למקבלים את האונייה. דולרים, כסף איטלקי, תעודת מעבר. אם האנגלים יופיעו, אתה זורק הכל לים. את המכשיר, את הכבישים, את ספר כתב הסתר, ותתאמה בין המעפילים, כדי שהאנגלים לא יתפסו אותך. ברור. מחר בבוקר, אתה עולה לרכבת לקהיר, לבוש כחייל אנגלי. בתחנת הרכבת ישמעאליה ייגש אליך בחור ויציע לך סיגריה. בלי שתבקש. לך איתו. הוא יביא אותך לדייג מטעמנו. תפליגו ביחד לאיטליה. כשתגיעו לחוף, תשדר שהגעת ותמתין להוראות. ואם איש לא ייגש אליי? תגיד, דוני, אך לא שמענו עליך. תשכח כל מה שאתה יודע על המוסד. 800 יהודים מחכים לך באיטליה. גורלם בידיים ובאוזניים שלך. בהצלחה. מי שהיה אחראי על כל הקשר בארץ היה אחד בשם יאן. והוא זה שידע אם זקוקים באירופה לגדעונים. קראו לי למשרד הצנוע של עלייה ב' ברחוב אלנבי. סיפרו לי שאני יוצא לשליחות לחו"ל. היו שתי אפשרויות להגיע לשם. אחד דרך נוסע סמוי באוניות מנמל חיפה, או דרך טיסה דרך פראג. נסעתי כמובן לא עם דרכון שלי, אלא עם דרכון של בחורה קנדית. החליפו תמונה ועשו כל מה שצריך. אנחנו לא השתמשנו בשמות המקוריים שלנו, כולנו היינו עם תעודות מזויפות. הכיסוי שלי היה שאני נוסע ללמוד את תעשיית המקרונים באיטליה. זו הייתה פעם ראשונה בחיי שלבשתי פרנצ'י קצת. באנו לפריז, שם חיכה לנו מישהו בתחנה, ונתן לנו תעודות של פליטים. היה ברור לנו שאנחנו עושים
אנחנו עוסקים בהליך שהוא לא חוקי, לא בארץ ולא בארצות ששירתנו בהם, ואנחנו צפויים להיאסר. כל העסק הזה היה מין מוסד חשאי כזה, שזה היה כבר בסיס לעבודות המוסד הרגילות. עברתי שנה ומשהו בפלמ"ח מבלי לדעת שיש דבר כזה. ההורים שלי לא ידעו שום דבר, וידעו רק שאני מגויסת. הודעתי להם שאני נוסעת לחוץ לארץ, הם לא ידעו. הם לא ידעו למה, הם גם ידעו שלא שואלים. בשעה 12:00 לא הצלחתי להקים קשר. זה נראה לי מוזר. עליתי לגג הגשר. הרוח קראה את האנטנה. אז הלתרתי אנטנה חדשה ותליתי אותה על התורן. שידרתי עם מברק בדיקה. לבנימין מחובב 16:00. אנטנה חדשה, בודק קשר, מחכה להוראות. כעבור שעתיים קיבלתי מברק מאיטליה. בבנימין לחובב 18:00. הגדרת מפגש 35-35, 32-33. קבלו 100 חברים. איך הכנת את האנטנה חדשה? ברקתי את כבל המנורה מאחד המחסנים. מה אורך הגל? למזלי היה לי גביש של 9 מגה רזרבה. רבע אורך גל זה כ8 מטר, ומצאתי חוט חשמל כזה. היה לנו מזל. אתם לא מתארים לכם כמה אנחנו ירקנו דם בכדי ליצור קשר מנקודה אחת לנקודה אחרת. היום יש לך את הטלפון הקטן הזה, אתה מדבר עם כל העולם. תוך יום הלך לי המקלט, ואז ראיתי שנגד בגודל כמה מילימטרים היה שרוף. אז לקחתי גפרור, צבעתי אותו מכל הכיוונים בעיפרון, חיברתי בשני הצדדים והיה לי מקלט. היום יש הרבה יותר עזרה. יש מפקדים ויש טכנאים ויש עוזרים. כל זה אז הסתכם באיש אחד. מעשית, אני חושב שגדעוני זה אחד התפקידים הכי חשובים, בדיוק כמו של הקפטן. היה לו חדר על חוט משלו, איש לא נכנס לחדר הזה. אתה נמצא שם תמיד לבד, ואתה צריך לפתור את הבעיות. אסור היה לשדר בעוצמות גבוהות, אז צריך היה אוזן טובה, בכדי שאפשר יהיה לקלוט גם בתוך מערכת שהטכנולוגית היא לא מתקדמת. עבודה מאוד מאוד קשה ומאומצת, הורסת אוזניים ומותחת. זה כמו שהסיסמה הראשונית של חיל הקשר בת 7 היה מברק עבור יעבור. הסיסמה העקרונית באה מאז. 7 בערב הגענו לנקודה. מרחוק ראינו את הקטנה. אותתתי עם הפנס, קיבלתי רייש. הקטנה נצמדה אלינו, וקיבלנו מעל 200 מעפילים נוספים. צפיפות נוראית. תמשיך. דיווחתי לארצי, לפי הסכם הקשר. צפון 3401, מזרח 3230, קורס 100, מהירות 7 קשר. שלח הגדרת חוף הורדה. ואז קיבלתי במברק את ההגדרה של החוף. 3257, 3511, 0200 גריניץ'. נהריה. כן. ב-10:00 קיבלתי מחוף ההורדה אישור. ממתינים לכם בחוף. באור אדום חזור ללב ים. היישוב מחכה לכם. בהצלחה. בחצות זיהינו איתות אור ירוק מהחוף. שלחתי מברק לארצי. לארצי מחובב 0000 ירוק. סוף. הגיעו 3 סירות משוטים. שלחנו חבל ארוך לחוף והורדנו את האנשים. מזל שהבריטים נרדמו באותו לילה. אנחנו הרדמנו אותם. שלחנו מברקים גלויים כאילו בטעות. ושידרנו את זה בתדר גבוה, בצופן הישן, זה שהם כבר פיצחו. הזמנו אותם לשפעים באותו לילה. תחבולה?
בתחבולות תעשה לך מלחמה. כתב את זה כבר מזמן שלמה המלך בספר משלי. עמדתי בגשר יחד עם חיים המפקד. הים היה רגוע. לאחר מכן שידרתי לארץ את מיקומנו. לארצי מהקטנה 0930, צפון 3608, מזרח 3441, קורס 170, מהירות 6 קשר, ים נוח. כמה מעפילים לקחתם בסוף? הכנסנו 750, דרגשים היו רק ל-500, צפיפות נוראית, תנאים קשים מאוד. אין לנו ברירה. אלא היו ספינות מסע שהרכיבו היום מדפים, איש לא יכול היה לשבת שם. כל אחד היה לו מקום לשכב ומקום תרמיל למרשותיו. כשנמצאים על אוניית מעפילים בתפקיד, מרגישים קשה, כי העולים הם במצב קשה מאוד. היית צריך להחזיק את המעפילים במחסנים למטה, וזה לא תמיד היה הכי נעים יותר מדי זמן. אסור להם לעלות לסיפון, בתקווה שהבריטים לא יגלו שזה ספינת מעפילים. אתה לקחת אנשים, אחרי שעבר עליהם מה שעבר עליהם, ולקחת בתנאים כאלה, אז מה לעשות? תמשיכי. ב3 לפנות בוקר ראינו צללית ספינת מלחמה מרחוק. היה ברור שזה הפלסטיין פטרול. אחרי כמה רגעים הם אותתו לנו לעצור. והקפטן האיטלקי? הוא החליט לעצור, הוא רצה להגיע הביתה בשלום. אז מה עשיתם? שידרתי לארץ בנוהל חירום. 0320. נעצרנו 6 מייל מהחוף. יפת עולה עלינו. סליק. על איזה תדר? החלפנו את הכבישים ל8 מגה. אחרי השידור הסלקתי את המכשיר, את כתב הסתר ואת ההסכם השלחתי לים. הבריטים סגרו עלינו כמו מלחציים. קפצו על הסירות, זרקו רימוני גז, עיקרו בעלות. חיים נתן פקודה לא להתנגד, כי היו הרבה ילדים ונשים בהיריון. אני מכבד את החלטתו. הם תקפו אותך בערך 20 קילומטר מהחוף. במקרה שלנו זה מחיפה. הוקפנו על ידי ספינה בריטית, הקיפה אותנו כמו כלב מסביב לטרף. פתאום התחילו רמקולים לעבוד, אתם הולכים למשהו בלתי לגלי, אם לא תשנו את הכיוון, נתקוף אתכם. קודם כל, את כל דפי הצופן, את המשדר ואת המקלט לזרוק לים. כל דבר שהיה חשוב שיכול להסגיר אותנו. כשהבריטים תופסים גדעוני, התייחסו אליו כאל מרגל. 3 אנשי המוסד לעלייה ב' היו צריכים להתערות או להשתלב בין המעפילים. אם אתה מתערבב בין הקהל, בין המעפילים, אז הם יתייחסו אליך כאל מעפיל רגיל. היו ספינות שהכינו מראש גם סליקים לבן אדם. שם היה להם מוכן מזון ומה שהיו צריכים. אחרי שהבריטים היו מפנים את כל המעפילים ומעמידים את הספינה במזח בחיפה, היו עולים אנשי הפליה מהחוף ומוציאים את החבר'ה האלה מהסליק. האנגלים ידעו על הסליק, חיפשו אותו, אבל למזלנו לא מצאו אותו. בבוקר ילדה אצלנו אישה אחת, ילדה. אמרתי לה, תראי, אני צריכה לרדת איתך. נתנה לי את השם של אחותה, וירדתי איתם, ונסענו, לקחו אותנו לעתלית. הכרתי אישה אחת. יהודית שמה, היא הייתה בהיריון. הבאתי לה מים מדי פעם כשהיה מסער. היא לא ידעה מי אני. את יודעת שאסור לך להיות חברה של אף אחד. כשעזרתי לה לעלות לאונייה באיטליה, היא סיפרה לי איך כל המשפחה שלה נשרפה. היהודים נשרפים, והבריטים יושבים על השערים. אמרתי לה כי מרגע זה אני אחותה שמלווה אותה. יהודית עמדה ללדת,
הם הסכימו שאחותה תרד בחיפה. משם הגענו למחנה בעתלית, ומשם הוברחתי במשאית אספקה. שרה, אני צריך שתפליגי ביום ראשון לאיטליה. עוד יומיים. אין לנו זמן לנוח, יש לי ספינה חדשה ואני צריך שם גדעונית. שרה, זה רק אנחנו. ורק ככה ננצח. גדעונים, לפחות מחציתם היו בחורות. לא הייתה שום אפליה לגבי פעולות מכל הסוגים והמינים לגבי בחורות ונשים. היו לוחמות בחורות, היה מ"מית בחורה. בשבילי זה לא היה שום דבר מיוחד. אנחנו היינו רגילים להיות ביחד, בחורים ובחורות. בכלל, אנחנו מבחינתנו, היה לנו טבעי. קראו לי סיניורינו הרדיו. זה נערת הרדיו. יום אחד, שרה, תהיה לנו מדינה ועצמאות. וכנראה שתמיד נזדקק לכוח מגן צבאי. יהיה לנו שירות קשר, והלכות סודי, וציוד משוכלל. אבל תדעי לך, שרה, שהכל התחיל, הכל, במה שאת והחברים שלך עושים עכשיו. ההתפתחות של הסייבר והלוחמה האלקטרונית זה גם כן חלק מהתפתחות של ההלכות של הגדעונים. בלי קשר, שום דבר לא היה פועל בעלייה ב'. הטילו עליך משימה כזו שאתה חייב להצליח בה. הרגשתי באותה עת שאני נמצא בעם בשלב מאוד מיוחד בהיסטוריה שלו. אנחנו חונכנו שהדבר הכי חשוב הוא להביא את המעפילים, שרידי מחנות הריכוז במלחמת העולם השנייה, וראינו בזה שליחות. הייתה הרגשה באמת של גורל המדינה בידיך. לוקחים אנשים שמתים להגיע ארצה ולהיות שותף בהצלת היהודים האלו. בתור ניצול שואה זה דרייב מיוחד להיות פטריוט ולהקים מדינה. נפל בחלקנו מין מזל כזה במרכאות שהקמנו את המדינה. לא חשבנו פעמיים אם צריך לעשות את זה או לא לעשות את זה. זו הייתה התקופה הכי יפה בחיים שלי. מפני שעשית דברים ואתה זוכר כל כך הרבה דברים. הייתי גדעוני בלב ובנפש. סיפור הגדעונים הוא סיפור מרתק. הוא סיפור של אנשים שבאמצעים מאוד מאוד דלים עשו את הבלתי יאומן. היום התקשוב הוא מעצב את שדה הקרב המודרני. האתגרים משתנים, הערכים נשארים. בסופו של דבר, המשימה שלנו היא לגרום לכך שהקשר יעבור בכל מצב שלא יהיה עד אחרון החיילים, וזה בדיוק ה-DNA, המורשת שבו אנחנו קיבלנו מתקופת הגדעונים עד ימינו אנחנו בעולם השילוביות והשוב הדיגיטלי. כל אחד צריך לראות את עצמו עם האחריות שלו, שהוא נמצא ליד המח"ט, כשהוא נמצא ליד המג"ד, כשהוא נמצא בחפ"ק, כשהוא נמצא במפקדה, בסופו של דבר הוא כמו אותו גדעוני שנמצא עם 800, 900, 1,000 מעפילים באונייה, ומבין שהאחריות של כל האנשים האלה לחייהם, לגורלם, תלויה בו. כך אנחנו, אנשי הקשר והתקשוב, מבינים שעתידו וגורלו של החטיבה, של הגדוד, של הפלוגה, של האוגדה, תלויה בעיקר ביכולת שלנו, באנשים שלנו, לבצע את תפקידנו ואת משימתנו בצורה המיטבית והטובה ביותר.